או, זהו, אני יכול להקליט, הלו, טוב, זה להקלטה. כן? רגע, מה זה החרא הזה? הנה, מקליט, יופי. אבל כמה זמן זה? אני יכול להקליט עד שעה. כאילו... נעלה את זה בפייסבוק. נעלה את זה בפייסבוק. וואי, שמע? זה פייק, שמע? אתה רואה את כל האנשים מהתורה. כן, אני ראש. נו, תקשר לי איתי. רגע, אבל מה? רגע, צריך לחשוב בסיפור. מה נגיד, עוד פעם משגע אותי. שמע, איתי וזה, גבע לא, אין לו את המספר שלך וזה, הוא רוצה שנדבר איתו דחוף, הוא ממש בדאון, הוא בדיכאון עם החברה שלו, הוא רוצה גם לעשות את המפגש, מה, אנחנו יכולים לדבר איתו, להרגיע אותו, הוא אומר שהוא עושה צעד קיצוני, כאילו עושה צעד קיצוני, רוצה להתאבד, לא יודע, רציני. אני אגיד לו שהוא לא עדיין מבט מהחברה, ושהוא ביקש ממני שאני אתקשר אליך כדי שתרגיע אותו וזה. הבנתי. אתה יודע בדיוק מה שדיברת פעם שעברה, זה היה טוב. תגיד, אתה שומע צליל כזה של הקלטה, לא, נכון? לא, הוא לא ישמע, גם אם הוא ישמע צליל, הוא לא יודע מה זה. אתה שומע? טיק, טיק? לא, נכון? פעם. אני שומע, אבל... הנה, עכשיו אתה שומע? זה לא כזה... לא, זה לא נורא, תגיד שזה מהמחשב או משהו. טוב, נו, תקשר לזה ולזה, אם הוא יענה בכלל, הבן זון הזה, הוא הולך לישון, מהר, תדבר איתו, נו. טוב, הנה. יאללה, טוב. כן, אתה דיוויד, תראה איך אני אעבוד עליו. טוב, אני מתקשר אליו, ביי. חכה על הקו. טוב. היי. בסדר. מה המצב? הלו. גבע? כן. גבע? כן. מה הבעיה שלך? איתי? כן. מה קורה? בסדר. מה איתך? מה הבעיה? לא טוב. לא טוב? למה? חברה שלי. מה איתה? לא עונה לי. טוב מאוד. מה עם המפגש איתי? המפגש עכשיו זה עבודה, אני עובד על זה. אני כרגע קצת עסוק, אני מנסה לתכנן ביחד עם לירון מתי נוח לו, ומתי נוח ליטיאס, ומתי נוח לכולם, ואז ניפגש. אל תדאג, אנחנו ניידע אותך. אבל מתי? אני לא יודע מתי, אבל אנחנו לא ניפגש בלעדיך, בסדר? איתי? מה? מה המספר שלך? למה? אין לי את המספר. למה אתה צריך את המספר שלי? כל החברים יש את המספר שלי. 054? דקה, אני ארשום דקה. גבע, עכשיו תקשיב טוב. אם אתה מתקשר אליי אחרי 10 בלילה, אני אונס אותך על רטוב. מה? שמעת? לא הבנתי. יופי. מה מספר איתי?
054? כן, 354? כן, 6? כן. 358. רק שנייה. אתה שומע, איתי? נו. אולי נדבר גם עם אחמד? חשבתי מה, גם רס"פ וכולם ווסים, אולי גם בילal. אולי גם יחוט יבוא. רגע, אבל מה? אולי גם ראיק מועדי. תקשיב, חלוף. אבל מה קרה? למה אתה צוחק ככה? זאת בעיה שלי. מה אתה צוחק? רגע, חכה שנייה גבע. לא, אני רוצה לראות אם המקום... מקום סבבה, יופי. דיברת עם אולי גם בן רייך? מי זה בן רייך? בן זיבי, למי זה מעניין? בן זונה בן רייך. הוא היה חבר שלי טוב. כן? תמסור לו דש חם ממני, אני מאוד אוהב אותו. גבע, תקשיב, אני עכשיו בדייט עם מישהי, כן? הבנתי. היא מלקקת לי את הביצים עכשיו. למה? למה היא מלקקת לי בביצים? היא אוהבת את זה. ולכלכות, היא זנקה לו אותם. הבנתי. הבנת? איתי, אתה זוכר את התצפית? כן, אני זוכר את התצפית. אני זוכר את אחמד, המניה כזה שהיה דופק אותי. גבע, תקשיב, אתה רוצה לשמור עכשיו? מה? אתה רוצה לעלות לשמור עכשיו? אני לא שומר יותר. אתה שומר? אני לא שומר. אני עכשיו בתנועת הצופים. אני מדריך צופים. אתה מדריך צופים? תדריך את הביצים שלי גם, תקשיב. שמע, יש מפגש, יש צופים, תבוא. מה יש? מפגש של צופים. יש בנות? יש בנות, אבל קטנות, לא גדולות. לא גדולות, יש שם ציצי גדול לפחות? מקימים אוהלים. שאלתי על הציצי, מה אוהלים? ציצים? לא יודע. אולי. תקשיב, גבע, באמת עכשיו בשיא רצינות. כן. גבע, עכשיו בלי צחוקים, תקשיב. תחשוב, אל תתקשר יותר לחברה שלך קודם. אוקיי. אל תתקשר לחברה שלך, היא לא תענה לך אף פעם. אוקיי. היא נפרדה ממך, היא לא תחזור אליך. בסדר. אוקיי? זה עצה אחת. אוקיי. מזדיין. עצה שנייה, תפסיק להתקשר לחברים שלך באמצע הלילה. אבל אני רציתי להתייעץ. אין בעיה, תתייעץ, אבל לפני 11 בלילה או 12. תתקשר ככה ב9, ב8, ב7, של האנשים יש יותר זמן לדבר. עכשיו אין לי זמן לדבר. הבנתי. עכשיו תתקשר בשעות נוחות, כי אנשים עוד יכולים להזמין משטרה ולהגיד לך שאתה מצוין. סליחה איתי, סליחה. אוקיי. לא, אתה אל תדאג, אני מכיר. בגלל שאני מכיר אותך, לא, זה בסדר. רגע, פליט למשטרה, אני אגיד לה שלא תגיע אליך. בסדר, דיווחתי להם. יוסי מזרחי גם יהיה? יוסי מזרחי גם יהיה, כן, הנה, הוא אפילו לידי. תביא לי אותו, תביא. כן, הוא לידי, כן. תביא את יוסי, הרבה זמן לא דיברנו. כן, גבע מוסר לך שהרבה זמן לא דיברת איתי.
הוא אמר לי שהוא לא זוכר אותך, והוא גם לא רוצה לזכור. הוא לא זוכר אותי. כן, אבל נתתי לו מכות, זה בסדר. ומה עם זגורי, הסמ"פ? דיברת איתו גם? זגורי. לא, אני לא דיברתי עם אף אחד, אני מדבר רק איתך. הבנתי. גבע, שיהיה לילה טוב. אל תתקשר יותר לחברה שלך, בסדר? אני מתקשר, אבל היא לא עונה. ואני מציע לך באמת לא לתת לירון, הוא יכול לשלוח לך 3 סודנים שיתקעו אותך חזק. יש הרבה בבאר שבע. מה זה סודנים? אנשים שחורים עם זין ענק. הבנתי. אוקיי. שיהיה לך לילה טוב. זהו, אתה הולך כבר? זהו? כן, אני הולך לחרבן. אוקיי, איתי, אז אני אתקשר יותר מאוחר, אם אני אזיין אותך, תתקשר יותר מאוחר. אני פשוט גם רציתי לדבר איתך על מבחנים שנכשלתי, ואני ככה... הבנתי. אוקיי, בסדר, מחר, להתראות. אוקיי. לילה טוב, גבר. לילה טוב, אוקיי. ביי. ביי. הלו.